שלום חברים, היום אנחנו הולכים לבקר באחת המזקיקות המעניינות לדעתי בארץ והוותיקות, אם לא הראשונה, מזקיקת הקראפט הקטנה, בעצם קטנים. אני לא מסתכל על המזקיקות הגדולות התעשייתיות שכמובן מקום המדינה גם יצרו בזמנו קוניקים מענבים ועוד כמה בטח. אנחנו מדברים על מזקיקת יוליוס שנמצאת בגליל המערבי ומזקיקה הראשונה ארטזיאלית שיוצרת את התזקיקים מחומרי גלם טבעיים בלבד, במיוחד שהאג'נדה והמוטו של המזקיקת יוליוס זה חומרי גלם ישראלים מקומיים בלבד. אם הייתם רוצים לדעת את סיפור המלא של מזקיקת יוליוס, צריך להגישת לאינטרנט לכנבה בארץ, אוקיי, של עירונית ורד, מ-15.2.2014. כתבה גדולה מאוד, מספרת איך בדיוק הוקמה מזקיקה. הנה יובל ג'וב ארגיל, שהוא גם כתב מבקר אלכוהול, היה גם במגזין טיימאוט תל אביב, נסע להולנד ופגש שם את היוליוס. סיפור ממש מרתק מאוד, מאוד נהניתי לקרוא כתבה, ו בפגישה איתו הוא מצא וביקר כביכול הכיר את הבן אדם שגם מאוד אוהב את הזיקוק, עשבים, כל מיני ניסיונות. הנה פה אנחנו רואים, זה היוליוס עצמו, יליד תל אביב ב-1944, ולצערנו הוא נפטר באוקטובר 2010, לא מזמן יחסית. זאת המזקיקה שהוא הביא לארץ מגרמניה, ארנולד הולשטיין, זאת החברה אני חושב הכי טובה במזקיקות נחושת והכי קרותית מן הנה מרסדס, יותר נכון BMW של המזקיקות. זאת המזקיקה הישנה, כבר לפי מה שאני מכיר ג'וב החליף את המזקיקה הזאת לאחרת יותר חדשה של אותה חברה. אנחנו נראה כמובן, מקווה שהסכים לצלומים, אולי גם ניקח איזה רעיון, נראה. ניתן לראות, זה הבניין של המזקיקת יוליוס, שם בפנים ממש נמצא את כל המזקיקה, יש פה נוף מטורף, ממש רואים הרבה דברים, תכף נראה, גם מהמזקיקה יש נוף מטורף. טוב, ניכנס פנימה ונראה. מזקיקה בעיקרון יחידה כמעט בעולם, בכלל בעולם יחידה, שמשתמשת בטכנולוגיה סולארית, אלא כל החשמל שלו היא מיוצרת מהשמש. נגיד היום יום מאוד יפה, שמש גבוה יחסית חם, אז הנה תראו, על הגג של כל הבניין שראיתם קודם יש את הלוחות סולריות, ומפה חשמל מגיע לתוך המזקיקה ויכול לעבוד ביום כזה ממש בלי צריכה של החשמל, ממש סולרי, מדהים, זה מדהים. אנחנו נכנסים פעימה ויש פה מרכז מבקרים מאוד יפה, הנה פה ממש בר, כל המשקאות, חביות, בואו נתקדם. הנה תראו, זה בדיוק המזקיקה שראיתם בתמונה, בכתבה בארץ. המזקיקה הישנה היא בת 80 ליטר, היא דווקא משמשת לזיקוק שני עם דברים בוטניים כמו ג'ין אקווה חדש שיצא, ותכף אני טעם, לא טעמתי עדיין. ופה בדיוק כל הסדרה של המשקאות, אני אשמח אם תסביר לנו. בואו נתקדם. יש הרבה משקאות, יש פה את הקורפניק, שזה משקה על בסיס דבש מזוקק, בעצם מיוד, תמת. יש פה את הביטרס, שזה דיג'סטיב עשבים, של השריה של עשבים, פה מהאזור של כל מיני צלחים. יש את הג'ין אקו, שהוא ג'ין ישראלי לכל דבר ועניין. יש את הצויקה, שזה, אבל זה צויקה לא רגילה, צויקה לא רגילה, אלא צויקה דיפרסיקי, שזה צויקה של הפרסיקים. תשמע, זה אני לא ראיתי באתר נראה לי, או שאני טועה. יש מצב? לא, יש דברים שלא ראית באתר. כן, כן. יש לך את האודווי טנג'רין, שזה אודווי מנדרינות. כן, זה דווקא כן, יש, אני אין פה מספיק אור, אז אני מלא, אוקיי, מעניין. יש אודווי אתרוג. כן, זה ידוע, זה היה בחג ממש סיבוביץ'.
החדש, נכון? זה ממש... נכון, סליבוביץ' הפרסקים, שזיפים, סליחה, שזיפים, סליבוביץ' שזיפים, זה טנג'רין, אמרנו, זה מר דה גלילי, שזה בעצם גרפה מיושנת בחבית שלוש שנים, עשויה מענבים. יש לי מקסה של זה, בדיוק כשצילמתי בהתחלת הסרטון, אנשים ראו את זה כבר, כן. עוד הביא גבורצטרמינר, שזה בגרפה, גרפה עשויה מגבורצטרמינר. זה פשוט זן של הענבים, כן, המיוחד, כן. עוד פעם, מוסקט, שזה בעצם גרפה עשויה ומוסקט. כן. ויש לנו את הגרפה הכי ידועה שלי, בלאן דה גלילי, שהיא תערובת של שלושה זני ענבים לבנים. בעצם הזיקוק של הקליפות והגרעינים וכל השאריות של שרדונה, ויוניה וסוביניון בלנד. זה ממש הרבה סוגים, כן, ביחד. כן, זה בעצם בלנד. כן. וזה כל ה... זה הכל. כן. זה מזהה איזה תמונה. וזה אסור לך לשתות, על פי התמונה הזאת, אני אמנה לך לא לשתות היום. טוב, אני כמובן לא אשתה היום. אוקיי. אוקיי, יש פה חביות. חביות, אני בעצם הרבה מהגרפה שאני מזקק נכנסת לצורך אישון בחביות עץ. משומשות, רוב החביות משומשות שהיה בהם יין לפני זה. אני, לפי מה שאני יודע, האישון הכי ארוך אצלך בינתיים שאתה מוכר זה 8 שנים, נכון? נכון. שיהיה גם יותר או שאתה לא מתכוון? אתה יודע, נראה כמה... בתחילת הדרך כמעט ולא עשיתי מוצרים, לא הצרתי הרבה, אז אין לי מהתקופה... זאת אומרת, זה נדיר, כן, שזה הרבה שנים, אוקיי. הנה, מתקדמים, זאת המסקיקה החדשה שלך, כן? נכון. הנה, תראו קודם כל אנשים, יש פה נוף מדהים ממש, כי הוא ככה פשוט אתה מזקק פה, מסתכל, חצי הארץ אתה רואה. הנה, ממש, כמו יש גם אפשר לצאת מהמרפסת. שוואי, איזה נוף מדהים. ביום בעיר אפשר לראות עד חיפה. עד חיפה, מדהים, אוקיי. ומסקיקה גם. מסקיקה תוצרת גרמניה. נכון. זה, אמרתי, זה לא מרסדס, זה BMW של המסקיקות, אפשר להגיד. של המסקיקות. כן. Cost to made, אתה רואה, יוליוס קראפט דיסטילרי כתוב על ה... זה ממש בשביל... וואו. מסקקה מאוד טיפיקלית לאזור היער השחור, עם כל הסימני היכר של הבצל המפורסם. כן, שזה פה ממש כדור, כאילו, לא בצל. בדיוק, לפי. ממש כדור. כן, זה לא כמו מסקיקות ויסקי עם בצל ספציפי באמת, זה יותר כן. כדור. שזה כן. מיוחד לזיקוק של הפירות. ויש פה למעלה מטון נחושת במסקקה הזאת. נחושת מאוד מאוד עבה. אם שם 80 ליטר הקטנה ישנה, אז זאת כבר... 350. 350. יפה מאוד. ואנחנו רואים פה בעצם זה המיכל. זה הפוצטיל. ופה בעצם מזינים את החומר גלם, שזה בעצם שחר, שזה פירות. יש פה ריח של גרפה, אני מרגיש. בדיוק, ופה יש את הבוחש, שבוחש כדי שהחומר גלם לא ידבק לדפנות. כל הזמן, זאת אומרת, במשך כל זיקוק הוא... כל הזמן אתה רוצה כמה שיותר פיזור חום אחיד. כן. ושהחומר לא ידבק לדפנות, חומר שנדבק לדפנות גורם לטעם פחות טוב למסקיק הסופי. ואז אתה גם סיפרת לגבי הכדור הזה, שזה נגד ה... הכדור, בעיקר השימוש של הכדורים האלה זה כדי למנוע מקצף לעלות במעלה הצינור, הוא בעצם משמש כשובר קצף. הצורה העגולה לא מאפשרת לקצף לטפס על דפנות הנחושת, הקצף נשבר וחוזר למטה לתחתית הדול. הבצל של מסקיקות ויסקי הוא גם בעצם עושה אותו דבר? בעצם חיפשו צורה שתשבור קצף, כן. זה אותה צורה. ופה יש לנו כביכול מוצלחות פחות או יותר. זאת אומרת, זה מחזק עוד יותר את התסקיק, כן? ככל שהנוזל, העדים עולים למעלה, הם מתקררים במעלה הקולונה, רוב המים לא מצליחים לעלות במעלה הקולונה, צונחים למטה כמים, חוזרים בפנים, לחזרה לגוד המרכזי. זאת אומרת, יש פה מפריד, כן? יש פה מפריד כל הזמן, כל הזמן, ויש לנו כל הזמן תרמוסטט שדואג שיזרימו פה מים בכמות כזאת. השנייה, עכשיו משם עדים שעולים, הם נכנסים מלמטה או מלמעלה? מלמטה. מלמטה, זאת אומרת שמה... את המסע מפה. מלמטה, ואז הם עולים. לעבר הקצה. זה המיני מקרר, אנשים מכירים. זה מקרר? כן. מיני מקרר כאילו, כי זה, אני מתכוון, זה המקרר הגדול, אז הוא כאילו... בדיוק, זה מיני מקרר, הוא מאפשר רק
לידי האלכוהול להגיע לקצה של צינור הנרוסה. כמו שאתה שם לב, תחילת התהליך היא בצינור נחושת, סוף התהליך כמובן בצינור נרוסה, כי לא רוצים נחושת. לא רוצים שאריות נחושת בתזקיק הסופי. כן, כן, בהחלט. וצריך לנקות את כל זה, כל פעם, או שזה איך זה מתנקה? הניקוי הוא אוטומטי, fully automated. אני אראה לך דוגמה של איך מתבצע הניקוי. כן, יש פה מערכת בקרה. מערכת בקרה מושלמת. הנה אנחנו רואים שם בפנים. צילום. אתה יכול להתחיל לשטוף מפה. זה המים, כן? לשטף את הצינורות, זה שטיפה, מערכת שטיפה. עכשיו פה, לשטוף את האזור הזה. כן. עכשיו תראה את זה מטה. זה עכשיו שוטף את האזור הזה, ואנחנו עוברים לפה, זה עכשיו שוטף את האזור הזה. ממש. כן, זה ספציפית למסקיקה של החברה הזאת, הם ככה מייצרים, זאת אומרת, זה פטנטים שלהם? יש את זה בכמה, ברוב היצרנים הגדולים היום בגרמניה, יש מערכת שטיפה פנימית. שבעצם אתה גומר את היום זיקוק שלך, אתה שוטף את כולם מבפנים, כולל אגב הקולונה הזאת, הנה אני אשטוף אותה פה, עכשיו תראה את השטיפה, זה מי שטיפה היו, הנה, אתה רואה? זה יצא עכשיו מהמסקיקה, כן. זה מי שטיפה, אופה. אבל זה בעצם, כשאנחנו גומרים זיקוק, כן, אפשר לשטוף את זה. אנחנו שוטפים את כל הצינורות מבפנים, ומוכנים לזיקוך הבא בלי שנשאר טעם לוואי מהזיקוך הקודם. כן, וזה כמו טוקי כביכול, כן? שלבדוק, יש פה מד אלכוהול, כן? זה מד אלכוהול? נכון. אפשר לבדוק כמה יש לנו אלכוהול שיוצא. וואו. ובעצם זה תהליך, שתוך תהליך אחד אתה עובר גם את הזיקוק פוצטיל, ומיד זה נכנס לקולונה, שזה כמו שתי זיקוקים או אפילו יותר. שלושה זיקוקים. האלכוהול הסופי שלי הוא אלכוהול בחוזק ממוצע של 88%. 88. והוא מאוד פירוטי, הוא מאוד ארומטי. נשתה, הוא מאוד מאוד ארומטי. לא, אמרנו, לא נשתה. נית. נית. לשתייה אנחנו אומרים נית. וואי, מצוין. מאוד מאוד יפה, אני אעשה צילום כמובן של המסקיקה. טוב, חברים, בזה אפשר לסיים. מסקיקה נהדרת, תכף נטעם את המשקאות, אבל אתם מוזמנים פה לחניתה. אפשר כמובן להתקשר או דרך פייסבוק הכי קל ליצור קשר עם ג'וב ולהגיע, אני בטוח שתהנו, אני מאוד שמחתי להגיע לפה וגם מוצרים ניתן למצוא בחנויות, חנויות המובחרות שמוכרים דברים טובים. ואנחנו באותו יום כבר חזרנו הביתה, עברו כמה ימים כמובן, אני כרגע סיימתי לצלם סרטון על המכל החדש שלי, איתו אני גם כמובן נתחיל לעשות תזקיקים טובים, וספציפית חזרתי לא רק אלא עם הבקבוק של המשקה הנדיר, זה בעצם גרפה של יוליוס, וגם עם המכל החדש אני גם הולך לעשות גרפה ולצלם כמובן עם הקליפות, אבל פה ספציפית בואו נראה מה יש לנו, זה גוורטסטרמינר, אוקיי? הנה תזקיק זה נעיין ואי בצרמינר. אפשר לשבור לשון, בקבוק 65, הנה פה, בין 1475, שנה 2017, זן, זה אני יודע איזה קוד, חצי ליטר, חתימה של ג'וב, אינספירטור, סבבה. ממש עיצוב של כל מה שיש לו, ממש הכל, אני מאוד נהנה חבל הזמן, מאוד אוהב, מאוד יפה, באמת לא יודע מי מייצב את זה. בואו נראה מה יש לנו פה למעלה, פוקוס בבקשה, ארוך, קשה איתו, הנה יופי, קרפולי, יוליוס, נטרית, בוטלד, ג'וליוס דיסטילרי. אוקיי, תראו עכשיו, חוץ משיש פה מייל, יש פה את האתר, יש פה את חנית ישראל, ופה, אמת, יש פה כל הפרטים. הנה פיקדון, כשרות,
גם לפסח, דרך אגב, שכחתי להגיד, כל הכהלים של יולס הם קשרים לפסח, הייתי פשוט מהם, אני חושב, יכול להיות שאני טועה, עוד דבים, אוקיי, אבל אין מייל, אבל יש לנו את ממש מספר, אתם מוזמנים להתקשר, לקבוע ביקורת, לבוא ככה, או גם להשתתף באחד מהסדנאות שהוא מעביר ברחב הארץ וכל מיני מקומות מיוחדים, בטח שמבינים את העניין ומזמינים אותו. אז אוקיי, יש לנו גרפה, זן ענבים לבנים, זה עוד דבי, לבן לגמרי, תכף ניתם, אני אמלא את הכוס ונדבר, אופ, וכוס מלא. תראה, על כל בקבוק ראיתי, יש פה מין סוגר כזה כמו שמפניה, צריכים, פשוט יכול להסביר למה זה בכלל, מאיפה זה מגיע, גם אצלי אותם בעיות. מתי שממלאים בקבוק עד הסוף, הוא ממלא איזה חצי ליטר, כתוב, צריך להיות חצי ליטר לפחות, שממלאים את זה מעל, מה שנקרא, אוקיי, מעל החלק ההוא, ולמעלה, ונשאר מעט מאוד אוויר, מעדי אלכוהול, פקק, במיוחד שהוא יחסית אולי לא יותר מדי חזק, פקק יוצא. ככה לאט לאט, מיד אחת אני לא אוכל, שנייה, קיצור אתה מגיע בשלב, אתה רואה פקק ככה, ומתחיל לצאת, מתחיל לצאת, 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 בשלב פק, יכול אפילו לעוף, זה קרה לי באמת, אז אני לא ממלא עד הסוף, בגלל זה, אבל כן, שמים פה את המחזק של הפקק שלא יצא, וזה גם נראה יפה מאוד, וגם אין פדיחות. בואו נעבור לטעימה, קודם נריח. הריח מתקתק, אני פשוט מזקק הרבה יין, גם גרפה, מרגישים פה גם את הריח של זיקוק יין, כאילו יכול, אבל יש עוד נוסף לפה, קובץ של גרפה, זאת אומרת הריח של גרפה, ברור כי יש שם קליפות וגרעינים, הוא יותר טיפה כבד מריח של, בוא נגיד ברנדי, עוד הביא ניומק של קוניאק בסופו של דבר, שאנחנו מכירים. מאוד נחמד פירוטי, מזכיר קצת דברים שאני עושה, פשוט אף פעם לא התעסקתי עם הזנאו, אבל נגיד מוסקט, כמו שאתם יודעים, מוסקט אלכסנדרוני זיקקתי, לא הבאתי אותו דרך אגב, וחבל, החלנו להשוות. ריח מאוד נקי, אתה מרגיש את הזגים, כן, אתה מרגיש את הענבים פה, מרגיש את המתקתקות, הכל מלא, לחיים חברים. ברוך אתה אדוני, גם שהכל נמדרו. כן, מלא טעם, מאוד מאוד מדויק, אין את הכובד ממש שאפשר לקבל נגיד במסקיקות כמו אלמביק בלבד, אבל המסקיקה כזו כמו יש לו, עם האופציה מן צלחות, כמו אצלי, אפשר לחתוך את זה מצד אחד טוב, מצד שני לקבל הרבה טעמים, וכל הנושא של הצלחות האלה עוזר בהחלט לזה. כן, בהחלט. אתם צריכים להבין שכל המשקות של הג'וב הם מאוד מדויקים. חיתוך, מדויק, אין שם כובד במשקה, הרי זנבות הם נותנים את הכבדות קצת בטעם. הכל מאוד מדויק, עדין יחסית, מצד שני יש את הטעם, תמיד יש ריחות של חומר גלם, אם אין הוא פשוט לא מתעסק בתזקיקים כאלה, נפלא, באמת, זאת אומרת גם אף, יש גם את הטעם, ואפטר טייסט,
נשאר פירוטים, התקתקות קצת. מאוד נחמד. אני באמת ממליץ לכל גרפות שיש לנו, כבר לא מדבר על אישון, אם לישן כזה דבר, אוף, זה פשוט ממש נפלא. לווה ז'אנר, יותר נכון להגיד למביני הז'אנר. וג'וב, המון תודה לך, אני נהניתי נורא, באמת, זה היה מין להיכנס לאיזה סיפור, אני יודע, יצאתי משם עם אדרנלין אולי אפילו. טוב, מקווה שלא פעם אחרונה, נהיה בקשר. וחברים, שמחתי שהייתם מתאים, אתם חייבים לקנות איזשהו משקה שלו, זה עולם אחר. זה בן אדם שמבין במשקאות, מקדם ובמוחד חברה ישראלית, חומרי גלם 20 בלבד, כחול לבן, מומלץ. טוב חיים, תירשמו לערוץ, משקה לחיים ביוטיוב, משקה לחיים בפייסבוק, וקבוצה שלנו, הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי. תמיד אתם מזמנים לשאול שאלות, ונשמח לעזור עם התשובות. תודה ולהתראות. ביי ביי.